רוצים ללמוד את סודות הפרסום? אז הגעתם למקום הנכון. אני גורי אלפי ואני אלמד אתכם איך להיות פרסומאים אמיתיים. והכל, כמה שיעורים פשוטים. היום חברים נלמד איך נראה עולם הפרסום מבפנים. זה הלבלב של אילון זרמון. עולם הפרסום לא שונה בהרבה. וכמו שאתם רואים בסרטוט, בסוף הכל מתחבר לשלפוחית השקר. אם יש לכם אלגוריה יותר טובה לעולם הפרסום, שילחו את ההצעות שלכם לכאן. ותוכלו לזכות בזה. מתנת? חסה. אני שותל חסה, אתם אוכלים חסה. ככה זה עובד. איזה כלים צריך כדי לעבוד בפרסום? כלומר, חוץ מן, למשל, המגורים בתל אביב, שם משפחה אשכנזי. כמובן שצריך להיות אדם... הזכיר את השם משפחה שלך? רושקביץ, אבל זה... איך שוב? רושקביץ. אתה בטח מכיר את הסדרה המדמן. עד כמה היא מתארת באמת את מה שקורה בעולם הפרסום? היא מתארת מאוד. האמת שאנחנו במשרד גליקמן היטלר סמסונוב, חנן גליקמן, זה אחד התחביבים הגדולים עליו. עבודה בפרסום. אנחנו נחשוף עכשיו, כאן ועכשיו, מה הפרסומאים באמת חושבים על העולם שהם חיים בו? יש לנו כאן שני כדורים. כדור אחד הוא כדור אמת, וכדור שני הוא ויאגרה. פשוט תבחר אחד. אתה מוכן? אני צריך לבלוע את זה? בוודאי. אוקיי. אני עכשיו אזרוק לך מונחים מעולם הפרסום, ואתה תצטרך להגיד אך ורק את האמת. כי תזכור שלקחת כדור אמת. לא, לקחת כדור אמת. אתה לקחת כדור אמת. אני אתן לך מונח מעולם הפרסום, ואתה תגיד לי מה אתה חושב עליו מבלי לחשוב יותר מדי עליו. קופירייטרים. מילים. חכמים. אני חשבתי על אנשים שלא יכולים לכתוב דברים מספיק ארוכים כדי להיות תסריטאים, אבל זה גם נחמד. תקציביות. עובדות קשה מאוד. הקשר האולטימטיבי עם הלקוח. אהבתי! נכון? אני אקבל את זה, למרות שהתשובה הנכונה היא כוסיות עם מטרה להתחתן עם מנכ״ל. ארט דירקטור. עבדו פעם קשה מאוד. ראייה עיצובית מצד אחד, אבל להבין בצורה אינטליגנטית את כל הקונספט, הרעיון, מה הוא צריך להעביר ברמה שרואים אותו בשנייה. פלנרים. ההבנה של הלקוח הסופי? אנשים חכמים בדרך כלל. ויקיפדיה עם רגליים. בריפטולוגים. מה זה בריפטולוגים? אנונימושנים. אני לא יודע מה זה. אקלר. וואט? ואחד אחרון? מצטער, נגמר לנו הזמן. היית מצוין. אנחנו נפסיק עכשיו, ואני צריך 5 דקות. תודה רבה. אם אתה יכול. צא. תודה. בבקשה. כמה זמן זה נמשך? תמיד רצית להיות בעולם הזה? כן, האמת שכן. למה? היה לי חבר טוב שם שלו. גדלת בבית בלי פרסום. גדלתי בבית בלי פרסום. ולא היה לך שום פרסום. אף שום פרסום, הייתה לי מצוקה לפרסום. רק בערב שישי, אמא הייתה חותכת פרסום. אפילו בקושי, לאמא שלי ולאבא שלי לא היה פרסום. מה הדבר הכי מעצבן בלהיות פרסומאי, חוץ מזה שאי אפשר ללכת לשירותים בזמן הפרסומות? העובדה שחושבים שלא צריך ללמוד את זה, וכל אחד הוא מנהל, וכל אחד יודע פרסום. אם מישהו באמת רוצה להצטרף לעולם הפרסום, ואין לו באמת את הכסף או את הסבלנות להירשם לקריה האקדמית אונו, עם מי הוא צריך לשכב? נהי לך מילה על הקריירה האקדמית אונו. אני הגעתי לקריירה האקדמית אונו... אסור לנו, זה תוכן שיווקי מה שאתה עושה עכשיו. מה זאת אומרת? אני... אסור לנו לעשות את מה שאתה עושה. אני לא מאמין בתוכן שיווקי. סליחה. עם מי צריך לשכב?